שלום שוב לכולם, ועכשיו אנחנו הגענו לסרטון האחרון בנושא הגלים האלקטרומגנטיים ולתרגיל 5. אז עכשיו מבקשים מאיתנו להסתכל על מקרה בו גל אלקטרומגנטי מקוטב אליפטית ונתון על ידי השדה החשמלי שנתון לנו כאן, כאשר יש לנו E0 סינוס KZ מינוס אומגה T ברכיב X של השדה החשמלי, ואיבר E0 כפול סינוס KZ מינוס אומגה T ועוד פאי חלקי 4 ברכיב Y של השדה החשמלי. נתון לנו שהגל עובר דרך מקטב קווי אידיאלי, שציר העברה שלו נטוי ב-45 מעלות, ומבקשים איתנו כתבו ביטוי לגל היוצא ומיטו את יחס העוצמה של הגל היוצא ביחס לגל הנכנס. אוקיי, אז קודם כל אנחנו צריכים להיזכר שמקטב, כל מה שהוא עושה, הוא קובע לנו את כיוון הכיתוב של הגל שיוצא ממנו. והעוצמה של הגל שעובר אותו נקבעת על פי המכפלה הסקלרית בין וקטור השדה לבין וקטור המקטב, שוקטור המקטב הוא בכיוון אליו המקטב מכוון. ספציפית כאן מדובר ב-45 מעלות מעל ציר ה-X. אוקיי, אז בואו נחשום את הכל בצורה מסודרת ונתחיל מהכיוון של המקטב. אוקיי, אז בעצם מה שנתנו לנו כאן זה שהמקטב מכוון ב-45 מעלות, ואם לא אמרו לנו אחרת, זה אומר 45 מעלות מעל ציר ה-X, הכיוון החיובי של ציר ה-X. אז אם אני עכשיו אכתוב את וקטור הכיוון, וקטור היחידה שמתאר לי את כיוון המקטב, אני אקבל פשוט 1 חלקי שורש 2 של 1-1. או במחרות 1 חלקי שורש 2 בכיוון X כובע ועוד כיוון Y כובע. אוקיי, אז זה הוקטור כיוון של המקטב, ועכשיו העוצמה של השדה שתצא לי אחרי המקטב, אוקיי, כאן אני מדברת רק על על האמפליטודה של הגל, תתקבל לי על ידי המכפלה של השדה הנכנס, אני אסמן אותו ב-EI, אבל זה למעשה השדה כאן שנתון לנו, כפול וקטור הכיוון של המקטב. אוקיי? ואם אני אכתוב את זה בהצגה וקטורית, מה שאני אקבל כאן זה בעצם את E in בכיוון X ו-E in בכיוון Y, שיכפיל לי את הוקטור של UX ו-UY של כיוון המקטב. אז בואו נעשה ממש את המכפלה הזאת, כי יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים. יש לנו את רכיבי ה-X וה-Y של השדה הנכנס, ומצאנו את רכיבי UX ו-UY של כיוון המקטב. אז בסך הכל, ET יהיה שווה לנו ל-E0 כפול סינוס של KZ מינוס אומגה T כפול 1 חלקי שורש 2. את זה קיבלנו מהמכפלה של רכיבי ה-X אחד בשני, וכל זה יקבל עוד תוספת של E0 סינוס KZ מינוס אומגה T ועוד פאי חלקי 4 כפול 1 חלקי שורש 2. אוקיי, איך שזה נראה כרגע, זה לא הכי נוח לעבודה, נכון? יש לי שני אברי סינוס, יש ביניהם איזשהו הפרש פאזה. איך אני יכולה להתעסק עם המשוואה הזאת בצורה קצת יותר נחמדה? אנחנו הולכים להשתמש עכשיו בזהות. בזהות שאומרת לי שסינוס A ועוד סינוס B שווה בסך הכל לשני סינוס A ועוד B חלקי 2 כפול קוסינוס של A מינוס B חלקי 2. אוקיי? זה יעזור לי להעביר את המשוואה למעלה, המשוואה הזאת, לצורה הרבה יותר ידידותית. בה במקום חיבור של איברים, יש לי מכפלה של איברים שתכף נראה שיהיו הרבה יותר פשוטים, כי הארגומנט הפנימי יצטמצם לנו. אוקיי, אז מה זה בעצם A ו-B עליהם אני הולכת להסתכל עכשיו? אני אגדיר את האיבר KZ מינוס אומגה T בתור A, אז גם זה A, פשוט הארגומנט של האיבר הראשון זה A, הארגומנט של הקוסינוס השני זה B. ככה שבסך הכל נקבל עכשיו שגודל השדה שעובר את המקטב שווה ל-1 חלקי שורש 2 E0, זה מכפיל לנו גם את הסינוס הראשון וגם את הסינוס השני, וכל זה יכפיל לנו עכשיו את שני סינוס של A ועוד B חלקי 2, אז יש לי פעמיים את האיבר KZ מינוס אומגה T ופעם אחת את פאי חלקי 4,
ואת כל זה אני מחלקת בשתיים. אז בסך הכל נשאר עם kz מינוס אומגה t ועוד פאי חלקי 8. כל זה מכפיל עכשיו את קוסינוס של ההפרש בין a ו-b חלקי 2. אז הפעם kz מינוס אומגה t יצמצמו לי אחד את השני, ונשאר רק עם מינוס פאי חלקי 4 חלקי 2, או במחרות קוסינוס של מינוס פאי חלקי 8. אוקיי, שימו לב שעכשיו הקוסינוס הוא בסך הכל קוסינוס של רדיאן. אין לי כאן תלות לא ב-z ולא ב-t, אז זה איזשהו קבוע שאני יכולה להעביר קדימה, כדי שיהיה לי ברור מה האמפליטודה של הגל ומה הגל עצמו. וכמו כן, קוסינוס זה פונקציה זוגית, אז אני יכולה לשנות את מינוס פאי חלקי 8 לפשוט פאי חלקי 8, כדי שיהיה לי קצת יותר פשוט. אז בסך הכל, מה שאנחנו מקבלים כאן, זה את שורש 2E0 כפול קוסינוס פאי חלקי 8, וכל הדבר הזה מוכפל לנו עכשיו בסינוס של KZ מינוס אומגה T ועוד פאי חלקי 8. ואם אני רוצה ממש את הביטוי של וקטור השדה החשמלי, כדי לדעת גם לאיזה כיוון הוא עכשיו מקוטב, אני צריכה לקחת את E של T שמצאנו, כפול וקטור הכיוון של המקטב. אוקיי, זה בעצם מה שמגדיר לי את הכיוון של הכיתוב החדש. אז בסך הכל, וקטור השדה החשמלי שעובר לי את המקטב, שווה לשורש 2E0 כפול קוסינוס פאי חלקי 8, סינוס KZ מינוס אומגה T ועוד פאי חלקי 8, כפול 1 חלקי שורש 2, 1 חלקי שורש 2. כמובן הייתי יכולה להוציא את ה-1 חלקי שורש 2 כאן החוצה, ואז דברים יצטמצמו לי, ואני אשאר פשוט עם 1-1. אוקיי, אז זה בעצם הגל שעובר לי את המקטב, ונשאר לי עכשיו רק למצוא את יחס העוצמה של הגל שיוצא, זה בעצם מה שמצאנו כאן, וזה ביחס לגל הנכנס, שהיה נתון לי כאן בשאלה. אז בשביל זה נזכור שהעוצמה הולכת לפי איזשהו מקדם שתלוי בתווך בו אני נמצאת, כפול האמפליטודה של הגל בריבוע. אני לא באמת צריכה לדעת את אלפא, כי אני מניחה שגם הגל המקורי שנכנס לי למקטב וגם הגל שיצא מהמקטב נמצאים באותו תווך. אז בסך הכל, יחס העוצמה בין הגל שעבר את המקטב לבין הגל שנכנס אל המקטב יהיה פשוט שווה לאלפא כפול האמפליטודה של הגל היוצא בריבוע חלקי אותה אלפא, כי אני באותו תווך, כפול האמפליטודה של הגל שנכנס למקטב. ומכאן יש לי את כל מה שאני צריכה, נכון? כי יש לי את הגל שעבר את המקטב. אני יודעת שזה בעצם האמפליטודה. וכמובן, לא לשכוח להתייחס לקוסינוס פאי חלקי 8, כי הוא כרגע האמפליטודה שמכפילה לי את הגל, כאשר הגל זה רק הסינוס שתלוי ב-Z וב-T. אוקיי? אז למרות שהקוסינוס והסינוס זה כביכול האיברים שבדרך כלל ביטאנו בהם את הגל עצמו, אם הקוסינוס או הסינוס לא תלויים ב-Z או ב-T, זה לא משנה מבחינתנו, זה פשוט מקדם שהוא האמפליטודה. אז זה בעצם האמפליטודה של הגל שיוצא, זו האמפליטודה של הגל שנכנס, ולכן מה שאני צריכה לעשות זה בסך הכל להציב, ולקבל פה את 2E0 בריבוע כפול קוסינוס בריבוע של פאי חלקי 8. כל זה חלקי E0 בריבוע ועוד E0 בריבוע. לא לשכוח שכאן אנחנו מדברים על וקטור בעל שני רכיבים, ולכן אנחנו צריכים להתייחס גם לרכיב x וגם לרכיב y. בסך הכל, מה שאני אקבל כאן במכנה זה 2E0 בריבוע, בדיוק כמו שיש לי במונה, הם יצטמצמו, ובסך הכל אני אקבל שיחס העוצמות שווה לקוסינוס בריבוע של פאי חלקי 8, ששווה בערך ל-0.8536. אוקיי, ובזה בעצם סיימנו את התרגיל, מצאנו את הגל שעובר את המקטב ומצאנו את יחס העוצמות בין הגל שנכנס למקטב לבין הגל שיצא מהמקטב. אז בזה אנחנו מסיימים את הסרטונים בנושא הגלים האלקטרומגנטיים, והנושא הבא שנתייחס אליו זה עקיפה והתהפכות. נתראה שם.